פאבל גורוביץ הקים את גרדיקור, שנמכרה ב$600 מיליון, ובמאי האחרון הקים את טנזאי. יושבים פה מנכ"לים בחדר שלא חולמים על הסכום הזה בסבב סיד, $75 מיליון. למה צריך כל כך הרבה? כאילו, אתה בונה חברה ואתה יודע לאן אתה רוצה להגיע. אם גייסת את זה בסיד או גייסת את זה בשניים, שלושה סיד, אני לא חושב שזה נורא משפיע. מה הפך את גרדיקור למוצלחת? מה ההחלטות המשמעותיות שאתה קיבלת הם שהובילו להצלחה? להתחיל ממשהו פונדמנטלי, רחב, להכיר לאט לאט לתוך איזה שהם אזורים, ובתוכם לבחור אזור אחד. אם אתה רק פועל לפי מה שאומר לך השוק, זה בעייתי. החשיבות של צוות מעולה ושל טלנט, השלבים הראשונים, זה יסוד שעליו נבנה אחר כך הכל. מי שמגייס אנשים בינוניים בהתחלה, תקע עם חברה בינונית. קל היום להעתיק דברים שמצליחים. הרבה יותר קשה להעתיק את התהליך שהוביל לדבר הזה. אני ראיתי משהו, שהיה לי המון פשן, ולא יכולתי להרשות לעצמי שזה יהיה מישהו אחר. חלק כולנו מזל. אני חושב שיש הזדמנות ענקית, העולם מתקדם ומשתנה. עיניים על הכביש, ידיים על ההגה, רגל על הגז וקדימה. אנחנו בעצם מקליטים פה, באירוע הזה, שכינסנו 100 מנכ"לים של סטארט-אפים די מבטיחים, עם רשימה מאוד מכובדת, ואנחנו מקליטים פרק של הפודקאסט, והמאזינים והצופים בטח לא מבינים מי זה בועז, שפתאום החליף לנו את ארז, אז זה רק לפרק אחד, לספיישל אדישן. למה רק לאחד? בוא נראה, אם זה יהיה מאוד מוצלח, אולי נחליף. אבל בוא תספר רגע, מי אתה בועז? אני שותף של ארז, דיברת על ארז, אנחנו שותפים מ-2004, שותפים ביחד כבר דרך ארוכה, ומי אני? וואו, איזו שאלה. לא באתי מוכן לשאלה הזאת. האמת היא שאני למדתי הנדסה בטכניון, עבדתי מעט מאוד זמן כאיש פיתוח. זה היה, מפחד להסגיר את השנה, אבל זה היה ב-1989, די מזמן, וזה לא מזכיר בכלום את התקופה שבו אנחנו נמצאים. באמת עבדתי בגראז', זה היה סיוט, והבנתי די מהר שזה לא בשבילי, ולמעשה משם התחלתי לרוץ לעולמות העסקיים, עבדתי ב-M Systems 4 שנים, ובעצם עשיתי את המעבר לעולם העסקי, וב-30 שנה האחרונות אני בהון סיכון, הצטרפתי לקרן בשם אברגרין ב-1996, ומאז אני משקיע בהייטק הישראלי ובסטארט-אפים, ונהנה מכל יום. באמת, אני חושב שאין יום שדומה ליום שאחריו, לפניו. התעשייה משתנה ממש בתדירות מטורפת, וזה פשוט כיף להיות שותף וחלק מתוך התהליך הזה. איזה כיף שאתה איתנו. אז לא סתם הבאנו אותך, כי הבאנו גם את פאבל. הוא העיקר, הוא העיקר, ואתם שותפים לדרך. אז פאבל גורוביץ, שבכלל התחיל בממם, כן, לא ב-80, שירות צבאי ארוך של 10 שנות קבע. מיד אחרי זה הקים את גרדיקור, ממש מיד אחרי זה, שנמכרה ב-21 אקמאי ב$600 מיליון. בזמנו זאת הייתה נחשבת אחת העסקאות הגדולות. ובמאי האחרון הקים את טנזאי, שעושה Agentic Penetration Testing, וגייסה את סבב הסיד הגבוה ביותר בישראל עם $75 מיליון. בוקר טוב. בוקר אור, זה נשמע. בסדר גמור. אז אני חושב שנתחיל רגע מגרדיקור, ואם אתה יכול לסרטט, זו שאלה ככה בומבסטית להתחיל איתה, אבל מה הפך את גרדיקור למוצלחת? מה ההחלטות המשמעותיות שאתה קיבלת, אם אתה יכול למנות אותם, שהיום בהסתכלות לאחור אתה אומר, הם שהובילו להצלחה, ואני הולך לשחזר אותם בטנזאי. וואו, אז באמת שאלה גדולה. תקופה אחרת, זמן אחר, מהירות, בנייה של חברות אחרת, מאוד... הקשבתי לאיזה פודקאסט שמישהו מדבר על איך מפתקים קוד היום, ואיך... Scale-up Nation. פעם, לא, כן, אוקיי. והוא תיאר כאילו שיזלינג, כפיתוח קוד, כפתאום משהו שעושים לאט, ונורא אינטנשנלי, והיום זה רץ, ועדיין אתה צריך לשמור על חלק מהפונדמנטלס, אז אני חושב שגם בניית חברות זה ככה, יש המון לקחים, שחלקם לקחים בעקבות צלקות, וחלקם לקחים בעקבות מזל, וחלקם לקחים בעקבות החלטות נכונות שלקחנו מתישהו, שאני לוקח איתי
לטנזיים מהמסע של גרדיקור, אבל ממש בפינצטה, כי לא הכל הוא, אולי רוב הדברים הם לא כל כך רלוונטיים. כלומר, להקים חברה א' ולהקים חברה ב' בתעשיות אולי דומות ושונות, זה לא אותו דבר. כן, אגב, אני חושב אני די כשלתי להתרחק מסייבר. כאילו, הייתי מאוד נחוש לא לעשות סייבר, שיצאתי אחרי באמת 13 שנים בצבא, ואז עשיתי סייבר, ואחר כך, אז אני בתוך זה, אני אוהב את זה. אני די באותה תעשייה, באותם תחומים, הרבה מאוד זמן, וזה עדיין מאוד שונה, בעיניי לא בגלל התעשייה שאתה עושה, אלא בגלל התקופה שבה אנחנו נמצאים. בגלל הטכנולוגיה הפונדמנטלית, בגלל איך שמפתחים היום תוכנה, בגלל איך שמגייסים היום אנשים, בגלל איך שמגייסים היום הון, בגלל איזה סוג של חברות אתה בונה ומה הבנצ'מרקים שלך. הכל מאוד מאוד שונה, אבל בתוך זה יש דברים שהם כן דומים. כן חשוב, אני חושב שאני מסתכל על למה גרדיקור הצליחה, התחלנו ממש מוקדם כן להתחבר לאיזשהו טרנד טכנולוגי משמעותי, שאפשר היה בצורה ברורה להסביר למה משהו שאי אפשר היה לעשות אתמול, אפשר לעשות היום. אז יש היום כמה דוגמאות כאלו, כן, AI זה obvious, אבל זה כמובן לא היחיד. וזה שם אותנו על כזה, זה מישור, ובתוכו אחרי בערך שנתיים אנחנו בחרנו תת קטגוריה שהתפקסנו עליה, שהייתה בעצם הבטחה של רשתות, ואחר כך לימים עוד יותר תת קטגוריה של סגמנטציה של רשתות, של חלוקה שלהם. ואיפשהו סביב התקופה הזאת אני ממש הרגשתי שיש מנגנון צמיחה שאני יכול לחזות אותו, שאני יכול להבין אותו, שאני יודע to scale it. גם כמובן עם הרבה caveats, אבל זה מאוד עזר לנו. אז להתחיל ממשהו פונדמנטלי, רחב, להתמקד לאט לאט לתוך איזה שהם אזורים, ובתוכם לבחור אזור אחד, זה המסלול שעבד לנו. עשינו את זה בעיקר בגלל שהקשבנו לפידבק של לקוחות לאורך כל הדרך, וזה בלנס כזה של, אוקיי, יש לי קונביקשן לגבי משהו, ואני הולך לשם אל מול, אוקיי, 3 פעמים השבוע אמרו לי את הדבר הזה, אז צריך את שניהם. אם אתה רק פועל לפי מה שאומר לך השוק, זה בעייתי, כי השוק אומר את אותם דברים למלא חברות, אז אין לך שום יוניקנס לאורך זמן. ואם אתה פועל רק לפי הקונבקשן הפנימי שלך, אז זה גם בעייתי, כי לפעמים אתה פוגש את המציאות, והיא פשוט לא כמו שאתה חשבת. אז איכשהו צריך to balance את שני הדברים, ואני חושב שהצלחנו בהקשר הזה בגרדיקור, ואת הדברים האלו אני כן לוקח איתי היום לטנזאי. אולי עוד משהו שאני מאוד, אני מאמין בו היום, וגרדיקור כאילו לקחה אותי דרך המסע הזה של ממש כמה אנשים בתוך מרתף לחברה שהיא משמעותית, שהיא גלובלית, שהיא בתקופה שמכרנו אותה הייתה 350-400 איש בכל העולם, לבין אקמה שאחר כך הייתי בה והיה, ניהלתי 1,500 איש, כאילו, וגם בכל העולם. לעכשיו אנחנו שוב 20. מה יותר כיף? תשמע, זה מאוד שונה, אבל הזהות של ה-20 האלו היא קריטית. זה היה ברור אז, וזה ברור היום, ואגב, לא ברור לי שזה מגיע ל-300 אי פעם, אולי בהקשרי של מחירות ושל הפצה, אבל היום צוות, בוא נניח, נדבר על צוות טכנולוגי, האיכות שלו היום, בגלל שהוא כאילו חמוש ב-AI, הוא מוכפל ב-AI, כל כך הרבה יותר חשוב. האליימנט שלהם כל כך הרבה יותר חשוב. אם אנשים לא סופר מסונכרנים על מה הם עובדים ביחד, ולכל אחד יש איזה 5 קלוד קודים או קודקסים שפתוחים על הדסקטופ, הם תוך 3 ימים מתרחקים אחד מהשני ככה, ואז האנרגיה שאתה צריך להשקיע בשביל להחזיר אותו. קיצור, החשיבות של צוות מעולה ושל טלנט ושל תרבות טובה בשלבים הראשונים הייתה נכונה אז. אני כזה הרגשתי את זה קצת, זה משהו תרבותי שכן ירשתי אותו מאזורים המממים, 81-ים, ואז בלי יותר מדי להבין שהחזרנו אותו בגרדיקור, ועכשיו אני ממש מבין אותו וממש מתעקש על זה
בטנזי, זה יסוד שעליו נבנה אחר כך הכל. באחד הרעיונות שלך, אתה סיפרת שככה אחרי הגיוס הראשון, הדבר הראשון שעשית עם הכסף זה להכין רשימה של האנשים שרציתי שיהיו בצוות ולהתקשר אחד-אחד. עכשיו, בסוף יש איזה טרייד-אוף מסוים, נכון? אנחנו מקבלים כסף, יש לנו זמן לחמש את הצוות באנשים, ואנחנו בטרייד-אוף בין איכות לבין מהירות גיוס. אז אתה אומר שאתה בטרייד-אוף הזה חד משמעית על איכות. חד משמעית, כאילו בלי סימן שאלה בכלל. אגב, כאילו לפני שגייסתי כסף, ובמאמר מוסגר, מזל שאנחנו בפורום מצומצם, זה לא מוקלט, אז גם לפני שפתחנו את טנזי, כאילו. אגב, אולי זה כאילו, אתה יודע, זו תכונה אישיותית שבורה שלי, אבל יש לי בראש רשימה של אנשים שאני רוצה לעבוד איתם בחיים, כן? רוצה לעבוד עם בועז שוב מתישהו. אז אתה אחר כך, אתה רושם את זה, ואתה סיסטמית מחפש את ההזדמנות הזאת לעשות את זה. כשאתה מגייס, ואתה צריך לעשות את המדרגת כסף, אתה צריך לעשות את המדרגת קפיצה הבאה, זה שיש לך את זה, וזה כתוב, ואתה מנהל את זה לאורך הזמן, זה עוזר. זה לא אומר שאתה לא לוקח הזדמנויות, כמובן, אנשים פונים אליך. המון מהחבר'ה שהם היום חלק מטנזי, ושלאורך השנים היו חלק מגרדיקור, זה לא אנשים שהכרת בעבר, אבל אני חושב כאילו, זה מה שקצת, חלק ממה שהניסיון נותן לך, זה רולדוקס כזה של אנשים. זה נכון, היום אצלי, אתה יודע, פעם הרשימה שלי הייתה טכנולוגית לחלוטין, היום אני יודע איך נראה מה שהם מחירות טוב, אני יודע מה זה איש מרקטינג, ראיתי אנשים שהם אנשי פרודקט מעולים, זאת אומרת, אז הרשימה הזאת היא גדלה, ואתה מנהל אותה. זה היה מורגש ב-2019 כשאתה פוגש אותי? מה, על האיכות של האנשים וזה? תראה, אנחנו בכל חברה שאנחנו משקיעים, אנחנו מסתכלים על האנשים כפרמטר הכי חשוב by far. אבל בסוף אתם פוגשים את הצוות המייסד, איך ניכר איכות האנשים עצמם? כי אני חושב שצוות המייסד משליך על כל החברה. זה DNA של חברה. אז אתה נכנס לתוך חברה. ולזה גם אני כמשקיע אוהב מאוד לבקר בחברות. כל הזום זה נחמד, אבל אתה לא מקבל תחושה אמיתית. רק כשאתה מגיע פיזית ומבקר בחברה ומסתובב קצת, ורואה איך מקבלים אותך בכניסה, ורואה גם את החדר של המנכ"ל, לאן הוא מכניס אותך. זה אומר הרבה על החברה, זה אומר הרבה על ה-DNA, אתה פוגש עוד אנשים במסדרון, חלקם כבר מכירים אותי, למרות שאני לא פגשתי אותם. אתה רואה, אתה מקבל תחושה, אתה מקבל, אתה מבין אם זה אנשים שאתה רוצה לעבוד איתם. עכשיו, עוד פעם, זה כבר בחירה אישית חלק מזה, כי יש אנשים שאני אעבוד איתם, כי אני מתחבר אליהם, ומתחבר לערכים שלהם, ומאמין בהם, וחושב שהם חיים, ויש אחרים שאני פחות, אבל זה לא אומר שהם פחות מוצלחים, אגב. אבל במקרה הזה, אנחנו, מאז שהקמנו, מאז שאני משקיע, אני חושב שאנשים by far זה הדבר המרכזי, ואני חושב שאנשים מעולים, מגייסים אנשים מעולים, ואפילו הייתי אומר שהמנהלים הכי טובים הם אלה שמגייסים אנשים יותר טובים מהם. ואני חושב שמי שמגייס אנשים בינוניים בהתחלה, ייתקע עם חברה בינונית. היכולת שלך אחר כך להשביח היא כבר בעיניי כמעט בלתי אפשרית. עכשיו אנחנו נכנסים בחברות, שהשקענו בגרדיקור עם 100 עובדים, בטח. אז יש בסיס, יש על מה להסתכל. זה לא 3 איש יזמים ובוא נראה מה הם יעשו. אז אתה רואה. זו הסיבה בעצם שאתה עכשיו מגייס $75 מיליון? בשביל האנשים, שיש סיבה אחרת. חד משמעית, הסיבה הכי, כאילו, הדבר הכי משמעותי בעיניי זה לא לפספס טלנט, זה להביא את האנשים הנכונים עכשיו, וזה עולה. בעולמות שלנו גם יש מאפיינים מסוימים בתחום הטכנולוגי שמצריכים קפיטל. אז זה חד משמעית שלנו. אבל בסוף 75, אתה יודע, אנשים קוראים, יושבים פה מנכ"לים בחדר שלא חולמים על הסכום הזה בסבב סיד. למה צריך כל כך הרבה? מה עושים איתו? לא, זו שאלה טובה, אני חושב אבל שכמעט לא רלוונטית. אם אתה בונה חברה ואתה יודע לאן אתה רוצה להגיע, אז אתה יודע בערך
באיזושהי אפרוקסימציה, אתה יודע מה אתה תגייס לאורך הדרך. אז אם גייסת את זה בסיד, או גייסת את זה בשניים, שלושה, אני לא חושב שזה נורא משפיע. כאילו זה, אתה יודע לאן זה אמור להביא אותך, אם הבאת את זה פעם אחת, או לאורך הדרך יותר, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אני לא חושב אם זה... אנחנו יכולנו לעשות את זה, עשינו את זה, אמרנו בוא עכשיו יש לנו זמן ויש לנו קפיטל, ועכשיו אנחנו יכולים להתמקד בלבנות חברה, וזה מה שאנחנו עושים. אם יושב פה מנכ"ל והוא רוצה לעשות את זה בשלבים, זה נראה לי גם על הכיף וכזה, אני לא בטוח שהייתי עושה מהדבר הזה זה דת או משהו נורא חשוב, אני לא בטוח שזה נורא נכון. אגב, עוד משהו שרציתי להגיד על גרדיקור, ושאני חושב שהייתה בחירה טובה שלנו, ופחות מדברים עליו היום, וזה כן רלוונטי, אני חושב, לאנשים שיושבים פה בחדר, שהם כזה יותר בשלבי סקייל וגרוות, זה ממש מהשלבים הראשונים שהתחלנו למכור, חשבנו על הפצה. אנחנו בחרנו לקחת את המוצר שלנו לשוק עם שותפים, תמיד, רק דרך שותפים, וזה ממש הגדיר המון דברים שהגיעו אחר כך, את המבנה של ארגון המחירות, את התמיכה, את השירות, פרופשיונל סרוויס, את השיווק שלך, את המוצר, איך הוא בנוי. כשעזבתי את אקאמי 3.5 שנים אחרי שנרכשנו, ההחלטה ההיא שקיבלנו בפעם הראשונה שמכרנו את המוצר, הייתה עדיין נורא קרדינלית לאיך אקאמי היום לוקחת לשוק טכנולוגיה גרדיקור, אבל גם את כל הטכנולוגיות ליד מסביב. אני אגב לא אומר שזה תמיד נכון, אבל באזורי אנטרפרייז ובאזורי סקיוריטי, שהם מאוד דומיננטיים, או באזורי סייבר כאלה, שהם מאוד דומיננטיים בארץ, אני חושב שזה החלטות שצריך לקבל אותן מוקדם, אני חושב שקצת כמו קלצ'ר קשה אחר כך לשנות את זה, זה אזורים שאם יש לך שתי שיטות מחירה, יש לך שני סוגי אנשים שונים, אם הלקוח יכול לקנות את זה ממפיץ או ממך, זה יוצא כל מיני דברים מורכבים. אז מה יש בארץ ניסיון בזה, כדאי to tap into it, כדאי לחשוב על זה מוקדם, כדאי להיות מאוד intentional לגבי הדברים האלו, ולחשוב על זה מוקדם. זה משפיע על כל מיני דברים האלה בעתיד. הייתי אקח אותך טיפה עוד פעם אחורה, מה שאמרת על גרדיקור. תראה, בעבר, אתה יודע, שהסתכלנו על חברות, חיפשנו, קודם כל, נפוץ מוט טכנולוגי, מחסומי כניסה, ואתה יודע, שהסתכלנו על גרדיקור, הייתם אחד השחקנים הדומיננטיים בשוק, היו עוד 2, 3, לא היו 20, והיה לכם, מחסומי הכניסה היו גבוהים, לא חששתי לרגע שיבוא מחר סטארט-אפ ויקח את השוק, והתקדמתם וניסיתם לקחת ולהיות מרקט לידר ולקחת את השוק, בעזרת לא מהטכנולוגיה, למרות ההפצה והמחירות. היום, נראה לי שהשוק שונה לגמרי. אני מדבר עם יזמים על מוד טכנולוגיה, הם צוחקים עליי. אין דבר כזה. ב-AI אין דבר כזה. מוד טכנולוגי זה לא רלוונטי, שכח מזה. אוקיי? אני מסתכל על מחסומי כניסה, אתה out of the gate, בטח יש לך 4 חברות מתחרות בארץ, ועוד לא יודע כמה בארצות הברית שעושות, לפחות בטג ניים שלהם. פחות. משהו דומה, שחלקם גם כיסו סכומים דומים אליך. איך, אתה יודע, איך מנצחים בשוק כזה? זה מאוד שונה. שאלה יפה, אני חושב שכולנו מנסים לגלות אותה, יש לי תיאוריות, כן, אבל... התיאוריה. לא אליך ספציפית, אבל בגדול, איך... אנקדוטה, קודם כל אני אגיד, אני כן חושב שיש מוטס טכנולוגיים. אני מסכים שאולי זה לא כזה טייפ אאוט של צ'יפים של סיליקון של פעם כזה, שאתה פשוט כזה... אבל יש החלטות ויש אמונות שבעקבותם אתה בונה מוצר ואתה בונה תשתית ואתה בונה טכנולוגיה שמובילים הם שונים, הם יכולים להיות שונים, ואז הם מייצרים נכסים שונים והם מייצרים מוטים. הם לא באותו קנה מידה, פשוט הרבה יותר קל היום להעתיק דברים שמצליחים, אבל הרבה יותר קשה להעתיק את התהליך שהוביל לדבר הזה. אני אתן דוגמאות באזורים שלי שאני חושב עליהם כמהות.
אני אגיד 3, 1 distribution, דיברנו על זה, אפשר לחזור לזה, אני ממש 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 חושב שאיך מוכרים את המוצר היום, גם באזורים אג'נטיים וגם בוודאי באזורי AI וסייבר, זה קריטי, וזה משמעותי מאוד, ויש שם דיפרנציאציה, שאני חושב שאם אתה עושה אותו טוב, הופכת להיות מהות, כן? אז זה אחד. הדבר השני, אנחנו רואים, אני כל הזמן מנסה ללמוד מהמסביב, כאילו, דווקא לא רק סייבר, אלא אנשים שבונים אייג'נטים מוצלחים בתחומים אחרים, ואולי התחום המצליח ביותר בעיניי זה תחום האנג'ינירינג, התכנות, הקודינג אייג'נטס, כאילו קרסר הגיעו למיליארד דולר תוך איזה שנה וחצי, משהו מטורף, ואז אני מסתכל על השוק הזה ואני רואה, אוקיי, יש את קרסר, יש את קוגנישן עם דווין, יש את רפליט, יש את ווינסורף שקנו אותם, יש את גיטאפ, כאילו יש אמפ, כאילו בטח פספסתי עוד איזה חמישה, והם כולם מצליחים, כאילו כולם בעשרות, איזה משרות, מאות מיליוני דולרים של מחירות, ואני רואה את המתכנתים שלי עוברים ביניהם כל הזמן. אז אני אומר, מה ההבדלים ביניהם? ואתה רואה שבהרבה מהמקרים הטכנולוגיה בקור היא ממש ממש דומה, אבל האקספיריאנס של איך אתה צורך אותה מאוד מאוד שונה. אז אם אתה משווה בין נניח שניים שבעיניי מובילים, קוגנישן עם דווין וקרסר, אחד הוא כזה בתוך ה-ID שלך, חי לידך, הוא הופך אותך לחזק יותר, והשני זה חבר נוסף בצוות. עכשיו, הקור-טק שם מאוד מאוד דומה, אבל זה האינטגרציה, איך צורת העבודה, החוויה, השיווק, איך, אתה יודע, קוגנישן מציעים yearly performance review לאג'נט שלהם. זה כאילו, זה מצחיק, אבל זה לא מצחיק, הם מתייחסים אליו גם HR, זה בן אדם נוסף, וככה עובדים איתו. אבל זה לא פיבוטלי במקום מסוים? כלומר... אני חושב שכן, אז מה שאני מנסה להגיד זה שיש מאוד בדיסטריביושן, יש מאוד באקספיריאנס, יש גם מאוד עם טכנולוגיים, אני חושב שהמאות עם הטכנולוגיים שונים ממה שהם היו בעבר, למשל אחד שאנחנו רואים, זה כל התשתית המטורפת שאתה צריך לבנות לבדיקה של אייג'נטים. של? אייג'נטים. אנחנו בונים אייג'נט שפורץ לאפליקציות, פורץ את הקוד שלהם, הוא תוקף אותם, זה משהו סופר אותי מגניב ברמה הטכנולוגית וברמה האישית, אבל כנראה לפחות חצי או אולי יותר מחצי מהמאמץ מושקע בלבנות תשתיות ולבנות את האפליקציות ולבנות מנגנונים שמזרקים לתוכם חולשות ולבנות בנצ'מרקים ולבנות מערכות שיודעות כל הזמן לבדוק. סיפרתי לבועז, ישבנו בצד שאתמול האג'נט התחיל, פתאום ראינו שיש דגרדציה בביצועים, לא הבנו מה הולך, א', ראינו את זה מהר, ב', שמנו לב שהוא התחיל לכתוב לטרמינל בגרוזינית. איך אתה מדמיין דבר כזה, הוא קורא לך ב-OpenAI, החליפו איזה מודל, יש לו איזה גליץ' של זה, עכשיו מה שאתה צריך לעשות, בשביל לבנות מנגנון שא' תופס דברים כאלו מוקדם, אבל ב' זה גם מאפשר לך אחר כך להשוות מודלים אחרים, להשוות, אז אתה בונה ערימה של תשתית שאף אחד מהלקוחות שלך בכלל לא רואה, לא מודע אליה, אבל היא פונדמנטלית במוצר שאתה בונה, ואחר כך מאפשר לך להמשיך ולהתקדם ולייצר דיפרנציאציה ולהיות מוביל בשוק. אגב, אתה אומר, אחד הדברים שאני חושב, לא ציינת אותם, זה אתה צריך לרוץ הרבה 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 יותר מהר, שזה נוגע קצת למה שאמרת על גיוס כסף. אתה יודע, הגדרת כמה חברות שמובילות בתחום של הווייב קודינג, הם לקחו את השוק כרגע, אולי ייכנסו עוד שחקנים, אבל מי שלקח את השוק היה ראשון, עשה אקסקיושן טוב, היה לו מוצר טוב כמובן, עשה אקסקיושן טוב, distribution, sales, whatever, הגיע למחירות של $1,000,000,000, אתה יודע, הוא כבר מרקט לידר. קשה כבר היום להקים חברה ולהתחרות בה, ולכן אני חושב שאחד הדברים, שאולי בגרדיקור, לא שהיה לכם זמן, אבל היה אפשר לנוע בקצב אחר. היום הקצבים הם כאלה שאתה חייב לטוס בשוק שאתה ניצע בו, כדי להיות מרקט לידר ולעלות מעל הרעש, ובשביל זה גם צריך הרבה כסף, כי אני חושב, אני לא יודע מה. אז אולי הגישה של לגייס הרבה, לבנות את התשתית בצורה נכונה, לא לרדוף ולא להיות חלק מהמרוץ הזה, זאת גישה מוסרית. כן, אבל אתה לא יכול לבחור לא להיות חלק מהמרוץ, אתה לא יכול. השוק מגדיר את הקצב ואתה צריך לעמוד בו, והיכולת לגייס הרבה בזמן מאפשרת לך להתקדם בקצב שאתה יכול מבחינה טכנולוגית, ארגונית, מבחינת השוק. זה בעצם. אבל
taking your time and building it כאילו perfectly right, כאילו בצורה מנותקת מהשוק, בועז צודק. תגיד לי, אבל שאתה רץ מהר, אתה מרגיש היום שאתה מעגל קצת פינות, שמה שלא היית עושה בגרדיקור? זאת אומרת, לא אתה אישית, אבל אתה... כי בסוף לרוץ מהר, יש לזה מחיר, זה לא רק כסף ואנשים. השאלה אם אתה מרגיש שאתה יוצא עם מוצר טיפה פחות בשל, אם אתה מוותר על דברים שאולי בעבר היית משקיע בהם יותר מאמץ, לא רק אתה, אלא כל השוק. במידה מסוימת כן. אני חושב שאנחנו מנסים להיות דיסציפלינד לגבי איפה אנחנו לא מוותרים, וחלק מהעניין אוקיי, עשית את זה פעם אחת, לי יצא לעשות את זה בגרדיקור, אחר כך יצא לי לעשות את זה בתוך אקמה על מוצרים אחרים, אז אתה מפתח איזה שהם כאילו פאטרנים שאתה יכול יותר מהר to match, כן. ולהגיד אוקיי, פה צריך לקבל החלטה, אני לא יודע מה הנכונה, במצב תקין היה לי יותר זמן, הייתי עושה איזה, אולי איזה דיון יותר ארוך, יום לימודים יותר ארוך על הדבר הזה, אין לי פה זמן, אבל אני יודע שעל זה אני צריך לקבל החלטה, אני אקבל את זאתי, ואני אתקדם איתה. אז אני לא חושב שאתה יכול לדלג על שלבים, אבל אתה קצת יכול לראות קדימה, ואתה חייב לקבל החלטות יותר מוקדם. גם כשאתה בונה את החברה, אתה בונה את הצוות, את ההנהלה, אז אני מוצא את עצמי כזה מקדים הרבה דברים שהייתי עושה, או עשיתי בשלבים הרבה יותר מאוחרים, כי אני יודע שזה הגיע, עדיף עכשיו, בוא נעשה את זה early on. דרך אגב, זה היתרון הגדול של serial entrepreneurs, שדיברנו על זה קצת, ולמה באמת משקיעים, בין היתר, יש עוד סיבות, אבל למה אוהבים להשקיע ב-serial entrepreneurs? כי מי שלא היה שם ולא היה שם קודם, היכולת שלו באמת לקבל את ההחלטות, כמו שפאבל מדבר, היא פחות ניסיון פשוט. הוא לא היה שם קודם, זה פעם ראשונה שהוא נפגש עם הצומת. אבל מהצד השני, פאבל, בסוף אפשר לטעון שהוא פחות רעב, הוא כבר עשה את שלו, הצוות שלו פחות רעב. נראה לך שהוא פחות רעב? אני לא יודע, אני שואל. נראה לי יותר רעב. אפשר לטעון את זה, אני בועז, אני חושב תראה, חבר'ה צעירים שבני 20, הם באים והם רצים לתוך השוק, הם לא יודעים מה הם לא יודעים, הם רצים חזק בכל הכל, אני מאוד מעריך את זה, כאילו זה מדהים. אני לא חושב שזה משהו שכאילו זה, הרצון להקים חברה, לבנות, לפתור בעיה, לגייס צוות, ועם הצוות הזה ללכת לפרק לבעיה הזאת את הצורה בקנה מידה גדול, ואני אומר לך בכנות, בצער, כאילו, זה לא משהו שאתה יכול לחבות בעצמך. כאילו, תכננתי, בנינו, נטלי ואני, אשתי, תוכניות לשנה, חופש וזה, ואחר כך נחשוב מה נעשה, וכישלון מוחלט, חרוץ, כאילו, לא, באמצע הדרך אני כבר, כאילו, הייתי... בחופשה הראשונה. אז הצלחנו לגנוב איזה תאילנד ויוון וזה, אבל, תשמע, זה באג, כאילו, בוא נודה על האמת. אבל אתה רואה משהו, אתה רואה שזה, כאילו, לפחות שוב, אני ראיתי משהו, שהיה לי המון פשן, שאני הרגשתי שאפשר היום לעשות, שקודם אי אפשר לעשות, שהייתי בטוח שעוד שנתיים מהיום מישהו משמעותי עושה את זה היטב, ולא יכולתי להרשות לעצמי שזה יהיה מישהו אחר. רציתי להיות זה שעושה את זה, ועם הצוות שאני רוצה לעשות את זה איתו. אז כאילו, אתה פיננסית, לא יודע, אני פחות דואג מאיך נשלם שכירות, אבל זה לא מה שמניע אותך anyway, כאילו, זה לא מה שמדליק בך את הפשן, לפחות אצלי. וזה קצת קשה לחבות את זה, זה לא כל כך בקלות נעלם הדבר. עכשיו, אתה אומר שלקחת 5 אנשים, תקן אותי אם אני טועה בועז, כנראה שגם אם הוא היה פאונדר יחיד, הוא היה מגייס את $75 מיליון האלה. כן, תראה, לגמרי, אני חושב שהפאבל, יחד עם השותף שלו אריאל, שהוא הקים את גרדיקור, לא ספק היו פנדבל, והם מגייסים את הכסף וזה, אבל כמו שאתה אמרת בצדק, פאבל החליט להקים את החברה עם 5 איש ולא 2, וכן, זו שאלה מעניינת, למה בחרת לעשות את זה עם 5? היית יכול לגייס את 3, כנראה. והיית יכול לגייס את הכסף. כי רוב החברות שאנחנו רואים הם לא 5 פאונדרים, צריך להודות באמת, למרות שוויז היו 4 פאונדרים, אני לא טועה, וסיפור הצלחה. אז אולי יש פה איזה מודל שצריך להתחיל לחכות אותו. לא, שוב, אני לא יודע אם צריך לחכות, בוא, כאילו, אבל לי זה, האמת היא שלי זה היה סופר קל, כי המטרה שלך היא לא לגייס כסף, המטרה שלך זה לבנות חברה גדולה, מצליחה, לאורך זמן, וצוות יזמים יותר גדול, כל אחד מביא את כל כולו לתוך האירוע הזה,
שמביא הרבה ניסיון, הרבה פרספקטיבה. אנחנו גם עבדנו, 4 מאיתנו, עבדנו ביחד תקופה ארוכה, וגילינו, פגשנו מישהו לאורך הדרך, את הנר, שהיה חדש שהצטרף אלינו, זה פשוט הרגיש, זה לא, בוא נגיד את זה ככה, כמובן שאריאל ואני עבדנו ביחד, והיינו רוצים להמשיך לעבוד ביחד, וזה היה no brainer כזה. אבל לבנות חברה ולא להתקשר לאיתמר ועופרי, ב-day one כאילו היה נשמע לי משוגע, וזה מה שעשינו בגרדיקול, ואז כאילו אוקיי, אז אם אנחנו נעשה את זה בכל מקרה, אז הם כמובן צריכים להיות חלק מהצוות, והנר הביא לתוך האירוע הזה תחום התמחות וידע ומומחיות נוסף שהיה, אז בעיניי זה היה לא כל כך החלטה כאילו משובחת, לא יודע, ימים יגידו אם זה נכון, אבל... איך זה היום שאתם 5 פאונדרים במועד גרדיקול? הייתם 3, אבל לא הבדל גדול, אבל אתה רואה הבדלים? יכולים לרוץ מהר יותר אולי? אני מרגיש שכן, אבל תשמע גם בסוף, לא יודע, אני גם בא מאיזה נקודה, פאונדרים לא, זה באיזשהו שלב זה נמחק כל הדבר הזה, יש לך מנהלים, יש לך צוות מנהלים שאתה סומך עליהם, לא, ה-CFO שלך הוא לא קריטי לארגון, הוא פונדמנטלי, האיש המנהל מחירות שלך, מי שמנהל, אז נהיה צוות כזה שהם בקבוצה. הטענה היא, אולי לא תסכים עם זה, אבל הטענה היא שפאונדר, אתה יודע, זה חלק מהחברה, זה חלק ממנו. זה לא שכיר שקיבל הצעת עבודה ובא לעבוד, ויכול להיות שהוא הכי לואלי בעולם, אני לא אומר חס וחלילה שלו, אבל זה עדיין, זה לא שלו, הוא לא כמו פאונדר. אבל אולי זה משתנה, לא יודע. יש איזה, זה קצת שונה. אני קשה לי לחוות על זה באמת דעה, כי אף פעם לא הייתי בצד השני. אף פעם לא היית שכיר. אז אני לא יודע, אבל אני תמיד הרגשתי כלפי האנשים האלו שהם שותפים מלאים למסע, להצלחה, לקשיים, שהם מרגישים חלק שכואב להם במידה דומה. כנראה שכן, יש איזשהו הבדל, אבל הוא לא אדיר בעיניי. אז צוות גדול, נכון, יש לזה יתרונות חסרונות, אבל זה כזה inevitable anyway בעיניי. עכשיו ב-19 בועז אתם נכנסים לגרדיקור, ואתה מאמין שהם הולכים ל-IPO, שחשבת על האקזיט הזה ככלל פלן אפשרי? תראה, שאנחנו משקיעים בחברה בשלבים היותר מאוחרים, אז ההסתכלות שלנו באמת שיש פה dual path opportunity, או IPO או M&A, ולגמרי, מבחינתי גרדיקו הייתה חברה שהיה לה את הפוטנציאל ואת היכולת ללכת להנפקה, למרות שפאבל יטען ובצדק שלא ראינו הרבה הנפקות של חברות סייבר בעשור האחרון, אז זה לא כך טריוויאלי, אבל שאלה מעניינת למה לא ראינו, אני חושב שחלקם הגדול פשוט נרכשו בדרך, ולכן לא ראינו. אין שום סיבה בעולם שלא תהיה חברת סייבר פאבליק. סייבר ארק עשתה הצלחה פנומנלית, והייתה חברה ציבורית. לא מדבר על צ'ק פוינט, כי זה היה לפני כבר למעלה מ-30 שנה, אבל עדיין כמובן הצלחה פנומנלית, ואני מאמין שחלק מהחברות שאנחנו רואים אותן היום כפרטיות, חלקם ילכו להנפקה. Having said that, זה נכון לא יודע, למעלה מ-90% מהחברות, בטח בישראל, וגם כנראה בעולם, בתחום הסייבר נרכשות לאורך הדרך, חלקם שלבים יחסית מאוד מוקדמים בכמה מאות מיליוני דולרים, וחלקם, כמו ארמיס, נרכשה לפני שבוע ב$8 מיליארד, תשמע, זו הצלחה, כמובן וויז, אבל הצלחות גדולות, אז בגדול אנחנו מחפשים לראות דיול פאט, ואני חושב שיש דיול פאט בכל חברת סייבר טובה, גלובלית, שצומחת, שעומדת בפרמטרים וה-KPIs. זה נכון היום שבשוק הציבורי אני חושב שהרף ממשיך לעלות, וזה יותר קשה היום להיות חברה ציבורית ממה שהיה לפני 2-3, אבל זה ככה כבר ב-20 שנה האחרונות, הרף כל הזמן עולה, והחברות פה עולות עם הרף, בעצם עולות יותר מהר מהרף של נסדק. אז אבל פאבל שבוע שעבר אומר לנו, אין כזה דבר מסלול ל-IPO. יש כזה דבר? אוקיי, א', אני לא איזה מומחה לשווקים ציבוריים, כנראה שצריך לדבר עם בנקאים יותר ממני. תראה, הפרספקטיבה, אני חושב שיש כזה דבר, וצריך לבנות כאלו דברים. אני חושב שבסייבר, אולי ביתר שאת בסייבר בישראל, צריך להכיר בעובדה שא', זה יותר, או לא יודע, פחות נפוץ, more rare, וב', במיוחד השנה,
אנחנו ראינו ורואים שיש אקזיט, כאילו, הרי IPO הוא משרת liquidity long term ו-visibility ואיזו דמוקרטיזציה של האסט שזה חשוב, וחברה שיכולה לצמוח למספרים ושווי שוק יותר גדול, אבל הוא גם מיילסטון של התעשייה, שהוא מיילסטון מסחרי, כלכלי, שאתה יכול לאפשר להחזיר כסף למשקיעים שלך, שיכולים להחזיר כסף למשקיעים שלהם, אז פה צריך, העולם השתנה, זאת אומרת, לא היו עד וויז ועד מה שיבגני ונדיר עשו עכשיו, אקזיטים במספרים כאלו שהם פרייבט מרקט. זאת אומרת, אם רצית להחזיר $30 מיליארד לבעלי מניות שלך, היה לך רק מסלול אחד. עכשיו יש לך שניים. ונכון ש$30 מיליארד זה אולי לא קורה כל יום, אבל הנה היה אחד עכשיו בכמעט 8, זאת אומרת, אז קרו בעצם שני דברים, קרה שינוי ועליית רף משמעותית מתמשכת באזור הציבורי, אבל גם נבנה פה מסלול נוסף שהוא גם משמעותי, שצריך להכיר בו, ואולי לא כל כך להילחם בו של meaningful outcomes לכל מי שמעורב, שהוא בשוק הפרטי. ואני סך הכל חושב שזה אירוע חיובי, שיש יותר אופציונליות לחברות שנבנות. איך אתה בונה את אנזאי? כי אפשר לטעון, אתה יודע, בוא נעשה פה איזה קוויק ווין, נבנה, נמכור. זה אחלה אסטרטגיה בעולם הסייבר. אני לא חושב שזה אסטרטגיה. זה לא, it's not a plan, כאילו, כל מיני סוגים של דברים יכולים לקרות לאורך הדרך לכל מיני סוגים של חברות. גרדיקור קיבלנו הצעות רכישה בשלב מאוד מוקדם, בחרנו לא לקחת אותם. היום אני שמח שלא עשינו את זה, אבל אני לא חושב שיש דרך אחראית טובה לבנות חברה לאקזיט מהיר מוקדם. אני חושב שרק דרך אחת לבנות חברה, וזה לבנות אותה ללקוחות שלה, לשוק שלה, לצוות שלה, לקדם אותה, ופשוט אורגנית. ואז נוצרות לך הזדמנויות, ואז אתה יכול להתחיל לחשוב מה יותר מתאים לך, ואז אתה יכול להחליט אם אתה הולך ימינה או שמאלה, אבל אני לא כל כך ברור לי מה אתה עושה היום, בשביל באמת להגדיל את הסיכויים שלך לאיזשהו, כאילו, לא, זה נראה לי איזה אגדה אורבנית לא אחראית, כאילו, לפחות. כן, לא, אני מאוד מאוד מסכים, לא תמצא יזמים מנוסים, טובים, שיבואו למשקיעים, תשמעו, יש לנו אחלה מודל לסייבר, פיצחנו את המודל, אנחנו מקימים חברות סדרתיות, נעשה great technology, נמכור אותו ב-200, נעשה עוד אחד, ובוא תביא לנו bucket לחברה, זה גם לא עובד, זה לא sustainable, אי אפשר ככה לבנות חברה. זה גם לא... אתה בונה חברה long term, ואתה יודע, בדרך יש אירועים, ואתה מקבל החלטות. ככה אני חושב כל החברות שאני התקלתי בהן. אגב, אני חושב שכאילו לפחות בסטייט אוף מיינד שלי, ההחלטה למכור את גרדיקור, אפשר לדבר עליה, אבל היום אני מת להגיע כמה שיותר מהר לאותה נקודה כדי להמשיך משם, כדי לראות מה קורה אחרי. כאילו אתה ממש, אז כאילו, you want to get back to that same point. אני חושב שזה די נפוץ, כאילו, אני חושב, מה שקורה אצלי, אני חושב שאתה תמצא לא מעט יזמים, שאם הם עשו אקזיט, האתגר שלהם הוא גם בדרך, אבל גם מעניין אותם מה הלאה. אז הם די צורה נטורל, לא בגלל חשבון הבנק שלהם, הם פשוט ברמת כאילו של אתגר, סקרנות, עניין, לאן הם רוצים להגיע לשם, and then some. אז בואו ניתן איזה פרדיקציה, עוד שנה מהיום אמריקאי דופק בדלת, ומציע לרכוש אתכם, מה השיקולים? אתה לוקח את זה, או אתה אומר עכשיו? לא. למה אמריקאי? אולי זה אסף. סתם, אני לא, פרדיקציות, זה כאילו מהסוג הזה. אני אמרתי לך מה מלהיב אותי עכשיו להגיע לעשרות מיליוני דולרים של מחירות כמה שיותר מהר, לצוות גלובלי, למאות לקוחות שמאוד מאוד מרוצים ממך, להזדמנות של לבנות פלטפורמה, לבנות טכנולוגיה, that's what I'm after. ולזה אתה בונה כאילו. אני אגיד לך מה אני שומע, לא קשור לפאבל. אתה יודע, וויז נרכשו ב-32 מיליארד דולר, שזה מספר כמעט, קשה לדמיין אותו, וזו הצלחה פנומנלית.
אבל once הגעת לרף הזה, אין יזם שלא מסתכל על זה, הוא אומר, אוקיי, I can also. אוקיי? זה קצת כמו מה שהיה עם ווייז, שנרכשה לגוגל במיליארד לפני 20 שנה. זה היה באמת מיילסטון משמעותי. אבל כל היזמים הסתכלו ואמרו, אוקיי, אפשר לעבור את המחסום הזה. זאת אומרת, מה שנקרא, תקרת הזכוכית נשברה, היא כבר לא שם. עכשיו עוד פעם, כמובן שלא כל החברות יגיעו, אבל אם אתה מסתכל על המיינדסט של היזמים, שעומדים אחרי החברות המשמעותיות והגדולות, ושרוצים לבנות פה משהו גדול, long lasting, הם מסתכלים על המספר הזה, אומרים, אוקיי, זה הטרגט ומעלה. והם לא מפחדים מלהגיד את זה. אתה יודע, אם הייתי פוגש יזם לפני 3 שנים, ואומר לי, כן, אני בונה חברה, הייתי מכר ב$50 מיליארד, כנראה שהייתי אומר לו, טוב, בוא ניפרד, אתה קצת הזוי, לא מתאים לי. היום, יאללה, סבבה, כנראה שזה ריאלי. אז אתה יודע, זה עושה משהו לשוק, ולכל אחד יש את האינטרסים שלו ואת המספרים שלו, אבל כמיינדסט, אני חושב שזה עשה משהו מאוד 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 טוב, מעבר כמובן להצלחה פנומנלית, טוב לכל התעשייה הזאת. עכשיו אנחנו בעצם לקראת סיום, אנחנו יושבים פה בשולחן הזה, משקיע, יזם, יש יזמים שממש לא היו מגיעים לשבת עם המשקיע שלהם כמה שנים אחרי לאותו שולחן, ועולה השאלה באמת איך בוחרים השקעה, זו שאלה שגם נשאלה עכשיו בקבוצת הוואטסאפ. מהצד שלך, איך אתה חושב שצריך להסתכל על זה, אבל גם מהצד שלך, שניהלת, אתה עכשיו בחרת משקיעים, אני מניח שהיו כמה וכמה VCs שרצו להיכנס לסבב הזה. בסוף נאלצת לבחור, איך עושים את הבחירה הזו? בוא, זה שאלות קשות, אתה מתחיל. אוקיי, ניתן לך זמן לחשוב. תראה, אני קודם כל אמרתי מקודם, זה אנשים, אני חושב יש לי הערכה מאוד מאוד גדולה לפאבל. לא במקרה אנחנו יושבים פה, אני חושב שזה לא רק בגלל שהשקעתי בחברה, אני חושב שמבחינתי יש פה גם מערכת יחסים וקרבה, מעבר להיותי משקיע ומעבר לעובדה שהייתי בורד ממבר. זה קשר שנבנה? קשר נבנה. כמה שנים לפני הודעה? כן, כן, פאבל היה צריך לחזר אחריו, הוא לא... אבל היו לי כמה קשרים והבנה על איפה הוא שירת, בדקתי קצת, שמעתי, קראתי על החברה והגעתי אליו, ועוד פגישה, לקח איזה 2 עד שבסוף זה הבשיל להשקעה, שזה בסדר, זה חלק מהתהליך שבו אנחנו עוברים, אבל אני השקעתי באנשים, קודם כל, חד משמעית, והוא בחר בך בסוף בגלל הקשר האישי? רגע, הוא יספר. אבל כמובן שיש הרבה דברים מעבר לזה, זה לא רק האנשים, צריך להגיד את זה, אבל כמו שאמרתי, אני ראיתי פה, מעבר ל-DNA בחברה וכולי, שדיברתי עליהם מקודם, ראיתי פה חברה שנכנסת לשוק, שאני האמנתי שהולך להיות שוק מאוד גדול. ראיתי חברה שיש לה את הפוטנציאל להיות מרקט לידר, שעושה אקסקיושן טוב, שצומחת, ושצריכה לעבור מהשלב של ה-early stage ל-late stage, וזה בדיוק המקום שבו אנחנו נכנסים, ולעזור לחברה להאיץ את הפעילות ולצמוח ולהעז קצת יותר ולקחת סיכונים. והאמנתי שעם זה החברה תוכל לצמוח ולקחת מובילות שוק ולהיות שחקן משמעותי בשוק, ולכן כל הסיבות האלה השקענו. אני אגיד מהצד שלי, א', מחמיא לי, כמו שאתה מספר את הסיפור, פעם ראשונה שנפגשנו, אנחנו לא היינו בסדר גודל של הביזנס שכומר משקיעים בו, אבל לאורך הזמן גם הגענו לשם וגם בנינו מערכת יחסים וקשר, וזה היה מאוד נטורל להפוך את זה לשותפות שבו קומרה משקיעה ובועז עולה על הבורד ואנחנו עובדים ביחד. זה קצת טריקי, כי בכנות לא תמיד, לא כל היזמים, וגם בנקודות מסוימות גם לא אנחנו בגרדיקור יכולנו באמת לבחור מתוך מנעד מאוד רחב של משקיעים את מי שאנחנו רוצים. בסוף אתה חייב קפיטל, וקפיטל מה שמאפשר לך את הצמיחה, ומי שנותן לך את זה אתה אומר לו תודה. אבל אני אגיד מסע לבנות חברה גדולה, משמעותית, בתקווה ציבורית, מצריך שותפים, לא רק פאונדרים ולא רק מנהלים, אלא חברי בורד שהם שותפים, שיודעים לעשות את זה.
לי היה ברור יחסית מהר שבועז ושחר בהקשר הזה וקומרה זה אחד הגופים הבודדים בישראל שעשו את זה, שיודעים לעשות את זה, שיודעים לשבת אצלך בבורד, להסתכל על החברה, להסתכל על המנהלים ולראות שני צעדים קדימה, להסתכל על השוק ולעזור לך לבנות את זה הלאה. וזה אכן כך היה, זאת אומרת, לא הנפקנו, הגענו לאיזה מיילסטון אחר, ואני מאוד מאוד שמחתי שבועז היה חלק מהמסע הזה, וכמו שאמרתי, נשמח מתישהו באיזושהי דרך לעשות את זה שוב. היום כשאני מגייס כסף, ולפחות, אתה יודע, בסיבוב הראשון שעשינו, היה לנו הרבה מאוד בחירה של חבר'ה שבאים ב-early stage, הקריטריון שלי היה, אני עכשיו בוחר מישהו שהוא כמו co-founder. יש לו גם מאפיינים פיננסיים, ללא ספק, אבל זה מישהו שישב בבורד, יקבל איתך החלטות בימים הקשים, בימים הקלים, בחוסר ודאות, בימינה, הצידה, למעלה, למטה, ואתה רוצה לסמוך על השיקול דעת שלו, על האישיות שלו, על הפרספקטיבה שלו, על הצלחות שלו בעבר ועל קשיים שהוא נתקל בהם. על נחישות ועל ראש רגוע וידיים לא רעודות על ההגה, זה תכונות סופר חשובות. וכשאתה חושב על זה ככה, אין המון שותפים מהסוג הזה. בארצות הברית יש יותר, בישראל יש הרבה פחות, ואני מציע לאנשים שבשלבים של סקייל וחושבים איך החברה נראית קפיצת מדרגה הבאה, בסדר גודל הבא של המחירות, ב3-4 שנים הקרובות של הצמיחה, לבחור לפי זה. כמות הפריקשן והנזק שיכולה להיווצר בבחירה לא טובה באזור הזה, היא ענקית. יכול להרוג חברות, ממש נגיד את האמת, הורגת חברות. ממש כך. וזה לא תמיד, ולא כולם יכולים לבחור, ואז סבבה, תעשו מה שאפשר. אבל כשאתה יכול לבחור, תחשוב על זה ממש טוב. ובהקשר הזה ממש התמזל מזלנו עם קומרה, ואני ממליץ אולי לעשות את אותו דבר. פאבל, יושבים פה יזמים, טיפ אחד אחרון שאתה יכול לתת להם בדקה האחרונה שנותרה לנו, איך עושים את זה נכון? אומייגאד. שאלו את נפוליאון איך הוא אוהב את הגנרלים שלו, אתה מכיר את הסיפור? שיהיה להם מזל. אין לי טיפ אחד, חלק כולנו מזל. אני חושב שיש הזדמנות ענקית, העולם מתקדם ומשתנה, ודווקא בישראל עכשיו יש גם עיניים על הכביש, ידיים על ההגה, רגל על הגז וקדימה. אני חושב שיש הזדמנות אדירה. אני לא יודע מה קורה עוד 5 שנים, אבל עכשיו זה מרגיש לי כמו תקופה פנומנלית, לבנות חברות, להשקיע בחברות, ואני חושב שאתם מאוד ברי מזל שאתם בפוזיציות האלה. זה מדהים. תודה. תודה רבה. תודה רבה. יאללה, תודה.